אנחנו נמצאים בשוק של דליית אל כרמל. יש פה אישה מדהימה, שזה מסורת שלומדים מאימא לבת, אבל מסתבר שהילדים שלה כבר והנכדים שלה כבר לא מתכוננים להמשיך, אבל אם ירצו היא תלמד אותם. ומה שאנחנו רואים פה, מה זה הדבר הזה? זה פיתות? פיתות? דרוזי? פיתה דרוזית, שהמיוחד בה זה הידיים שמלאות אהבה. הרבה אהבה יש פה, ורואים את זה, וגם שאוכלים את זה, אחר כך נאכל במסעדה, אנחנו נבקש את הפיתות כמובן שלה, ומדהים. והנה יש פה את השוח של חג המולד, ותודה רבה, ושתהיה בריאה, ותודה רבה לך. תודה רבה. ביי.